אוקיי, אנחנו הולכים לעסוק בפופליטיה לציסט, ניגע גם בייקרס ציסט. אוקיי, אז קודם כל נתחיל עם background requiem, שאומרים ש-develops posteriorly and inferiorly to the knee as a radiation of the synovial membrane of the knee capsule. בוא נראה אם יש פה תמונה כלשהי. בייקרס ציסט עונה מעלי, סגיטל אימג'. אני חושב, טוב, מה אנחנו רואים פה? זה MRI. אז ב-MRI יש כל מיני תאים, קטונתי מלהבין בזה. בכל אופן אנחנו רואים פה את מפרק הברך, אני חושב שרואים את הפטלה באזור הזה, רואים את הפמור פה, רואים את הטיביה ואת המפרק של הברך, ולדעתי, יכול להיות שאני טועה, אני לא מבין כמעט כלום ב-MRI, אבל לדעתי אתם רואים את הדבר הלבן הזה, זה הבייקר ציסט, אני חושב, יכול להיות שאני טועה. בכל אופן, הם אומרים, בואו נראה את המיקום האנטומי שהם מציינים, develop posteriorly and inferiorly to the knee, as a radiation of the synovial membrane of the knee capsule. האמת שהם כותבים שזה inferiorly. אז בואו נראה רגע. רגע. הם בעיקרון אומרים inferiorly לברך. בעיקרון הברך באזור הזה, אז inferiorly באזור הזה איפשהו. אבל הדבר היחידי המיוחד שאני רואה זה דווקא באזור הזה. בואו נעשה, מה שנעשה זה בייקר ציסט. בואו נראה אם נראה איזה תמונה שכן תייצג לנו טובה. טוב, דומה וטוב יותר את הדבר הזה. הנה, אתם רואים את הבייקר ציסט, סינוביאל ציסט הזאת בצורה טובה. אתם רואים איך הסינוביום יוצא מהמפרק ויוצר גולה, גוש, שנקרא בייקר ציסט. נראה לי זה מה שראינו ב-MRI באמת. ואתם רואים איך זה נראה קלינית, איזה גוש שם בחלק הפוסטריורי של הברך. זה הפופליטיאל ציסט, ואתם שימו לב, דווקא זה בדיוק במקום שראינו, קצת מעל מפרק הברך זה נראה דווקא. טוב, אז בקיצור, מה שראינו ב-MRI צודק, זה כנראה החלק הלבן. אז מעניין שההורים inferiorly, טוב. As a radiation of the synovial membrane, ראינו איך הסינוביום יוצא ממפרק הברך ויוצר שם את הציסטה הזאת. The cyst communicates with the knee joint and is the leading cause of posterior knee pain. שימו לב מה אומרים פה, the leading cause of posterior knee pain. כלומר, אם יש מישהו עם כאבים בברך אחורית, כדאי מאוד למשש, לבדוק אם מרגישים שם את הציסט, וראיתם איך אתם רואים שיש שם גולה. Clinical features, the pain swelling of the posterior knee, ראינו גם בתמונות, הבחנה מבדלת שלא ניכנס אליה, כי היא מאוד ארוכה. Evaluation באולטרסאונד, בואו ננסה להבין איך רואים את זה באולטרסאונד. טוב, אז מה שאנחנו רואים באולטרסאונד פה, בדרך כלל שחור זה דברים כמו צל אקוסטי, נוזלים ודברים כאלה. אז לדעתי פשוט רואים את הציסטה פה, את כל החלק השחור, מתחת לזה רואים שרירים נראה לי. אז זאת בייקר ציסט, בואו נסתכל גם בייקר ציסט אולטרסאונד. פופליטיאל ציסט. בואו ננסה לראות אם נמצא משהו. אתם רואים שהם דווקא מסמנים על זה, לדעתי זה החלק השחור. הנה, אתם רואים את הסימון פה. פה זה דווקא תמונה מעניינת. אתם רואים כאילו, פה זה נראה טוב, זה נראה כאילו יש לנו פה סינוביום. ויש לזה איזושהי תעלה, בואו נראה איזה תמונה טובה, גם פה בייקר ציסט, אתם רואים איך זה יוצא מהתעלה ויוצר לנו איזה ציסטיה. בייקר ציסט טרנסוורס and longitudinal, אוקיי. טוב, לדעתי זה כל החלק השחור בעיקר. הנה, אתם רואים פה איך הם שמים את הבייקר ציסט, כל החלק השחור. שימו לב, הכניסו פה נידל, כנראה כדי לשאוף את הבייקר ציסט הזאת. בקיצור, הבנו מה זה הבייקר ציסט. יפה, אבל יש לנו אולטרסאונד מנג'מנט, טריטמנט איז קונסרבטיב, אקסיז'ן, מייבי ריקוויירד אין סום קייסס. אז טיפול שמרני, כנראה נגד כאבים, דברים כאלה, וראיתם איך בתמונה שראינו יש שם מחט שנכנסים, אז לפעמים אקסיז'ן, כמו שהם אומרים, אין ריקוויירד אין סום קייסס, בטח בדברים שלא מתרפים, קשים, מיוחדים, לוחצים, או לא כאלה שאפשר לטפל בהם שמרנית. אז זה הפופליטיאל ציסט, ידוע גם כבייקר ציסט. שראינו איך אנחנו מאבחנים אותם, אפשר לראות אותם ב-MRI, באולטרסאונד, הם גורמים, אחד הגורמים השכיחים, הם פה גורמים הגורם השכיח לכאבים בחלק האחורי של הברך. ראינו גם איך רואים את זה קלינית, וזה יכול לגרום לפיין אנד סוולינג של החלק הפוסטריורי של אני. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב קרדיט גם ל-WikiEM. זה היה הפופליטיאל ציסט, בייקר ציסט.